היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז אנחנו לילה ראשון היום בדירה, באנו עכשיו די מאוחר, עוד יש פה מלא מלא שקיות שצריך לסדר בבוקר, היה יום מה זה מעייף, אבל העיקר שאנחנו פה ואני אחרי מקלחת כמו שאפשר לראות. איזה כיף, איזה כיף זה להרגיש בפינה שלנו. טל, טל מתקין לנו, חיברתי את המחשב שלך. כי רק נראה לי מסובב את זה כדי שלא נראה את המסך בקטן, לא? אנחנו בדיוק רוצים לראות בנטפליקס משהו לפני שאנחנו הולכים לישון. נקודת מפנה, ראיתם? זה על משהו עם האסון התאומים ואז כאילו על כל הטרור וזה. נשמע מעניין, אבל לא ראיתי ולא שמעתי האמת ביקורות. זהו, רק רציתי להראות לכם שאנחנו התמקמנו ואנחנו נפגש מחר בבוקר. בוקר טוב, רואה איך אני נראית. אני נראית מה זה גמורה, האמת שאני די עייפה, שיער, כן, נרדמתי בסוף על הספה בזמן שראינו את הסדרה, היא שיער עטוב, בגלל זה הוא נראה ככה, אבל איזה כיף, אנחנו בבית שלנו, בוקר ראשון. הספה הגיעה, תכף אני אראה לכם אותה. האמת שלא האמנו כבר שאנחנו נעבור בראש השנה. כשהזמנו את הספה, בעצם זה היה עד 21 ימי עסקים, ואמרו לנו שדגם שהזמנו יגיע לפני החג, ו... החג היה אתמול שזה יום שני, וכאילו לא התקשרו ולא התקשרו, ועוד יום שישי בבוקר, אני אומרת, טוב, כנראה שהספה לא תגיע לפני החג, ואחרי כמה שעות התקשרו איתה להגיד שביום ראשון יביאו לנו את הספה. סופר כיף שזה הספיק להגיע, האמת שיום ראשון היה כזה עמוס, הביאו לנו גם את הספה, באו להתקין את המכונת כביסה, באו להתקין אינטרנט, קיצר, כל מה שהיה כזה חסר, התקינו. אין לנו עדיין טלוויזיה, כאילו יש הטלוויזיה הקטנה שראיתם אתמול ואנחנו צריכים להזמין טלוויזיה חדשה גדולה יותר לסלון, אז אין לנו כרגע ממיר, אז אנחנו מחברים את המחשב שלי בינתיים ורואים סדרות וכאלה. החסר שלי נראה לי אני אלך לעשות איזה טיפוח, תראו את העיניים, כולי שקיות. האמת שישנתי חצי כוח, המזרן החלופי לא כזה נוח, כאילו הוא סבבה, אבל אני לא רגילה אליו, אז היה לי כזה חצי כוח. הספה מושלמת, אני אראה לכם אותה עכשיו, אני בדיוק הכנתי לי כוס תה. אני מתה על הצבע שלה, אפור בהיר, תראו מקרוב. נראית ככה, היא ממש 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 נוחה. שמתי כבר סמיכות, כיתה לי במזגן הזה הורג אותי. הנה הכוס תה שלי. כן, זהו, זו הספה. האמת שאני רוצה לשים פה שטיח. אני גם לא רוצה שטיח במחיר נורמלי, אלוהים. הכל בכמה אלפים. וזה הרי עניין של זמן עד שאני אקנה. כנראה שבאמת שטיחים איכותיים אין ב-500-600 שקל, אלא אם כן אתן יודעות, אז תספרו לי. מה שאני ראיתי זה לפחות 1,500-2,000. בגודל גם שמתאים לסלון, כאילו אנחנו צריכים 2x3. יאללה, אני מסתיימת את התה ואני באה להראות לכם את הכלים שקניתי. טוב, אני מראה לכם עכשיו את המוצרים שקניתי. קודם כל קניתי את הנינג'ה הזה, שאני הבנתי שזה כאילו גאוני. אני נכנסתי לקבוצה של מכורי נינג'ה, ואני צריכה היום ללמוד איך משתמשים בזה, כי אני צריכה להכין אוכל. בואו נתחיל מהכוסות. אז בפוקסום קניתי את הכוסות האלה. עם הזהב, וזה מושלם בעיניי, זה בעצם יש לי פה 12, שיהיה לי גם לאירוח. כוסות לקפה שחור, שזה גם לאירוח, אני לא שותה קפה שחור וגם טל לא. יש פה שתי צ'ייסרים שמצאתי שקנינו מתישהו בברלין. בטח נשתמש בצ'ייסרים האלה, מה אני אגיד לכם. כוסות כאלה יותר גדולות, גם שיהיה. זה מפוקסום ואלה מהום סנטר. יש לנו פה כוסות לאספרסו וזה מהמקסטוק. אין על המקסטוק, תקשיבו. הכוסות של התה הן גם מהמקסטוק, אני אוהבת כוסות פשוטות, קלאסיות, גדולות. אני גם לא אוהבת את הכפולות, כי אז אתן לא מרגישות עם זה חם, נותנות שלוק ונשרפות. פה יש כוסות לוויסקי. ואחרונים חביבים זה הכוסות יין האלה. אני מאוד אוהבת כוסות יין גדולות, וזה כוסות מאיקאה. שישייה ב-60 לדעתי, שזה גם מחיר ממש סבבה. טוב, פה יש לי את הכלים הבשריים. כמו שאתן רואות, הכל לבן ומשעמם. סתם, זה מה שאני אוהבת האמת, לא רציתי משהו יותר מדי קשקושים. בכל אופן, הבסיס לבן, ואז אם אני ארצה לקנות כל מיני סלטיות צבעוניות, אני אוסיף.
כל לדעתי מפוקסום, יש פה את הצלחות האלה עם הפסים שזה כזה טיפה משדרג. למעלה יש כלי הגשה הכי פשוטים שיש, לבנים, פה כל מיני צלוחיות קטנות כאלה, סלטיות, אם אני ארצה לשים על השולחן, אלה טיפה יותר גדולות, אתן רואות. זהו, זה הבשרי. זה החלבי, האמת שאולי עם הזמן אני אשלים לעוד קצת צלחות, פשוט אני יודעת שאם אני אארח, כנראה זה יהיה יותר בשר ופחות חלבי. זה צלחות כאלה, זכוכית שאני מאוד מאוד אוהבת. יש פה את הצלוחיות הקטנות ואת הקעריות גם. בנוסף, יש פה איזה כמה קערות שאחותי הביאה לי מאיזה סט שהיא קנתה, שזה לבן וזה מתאים להכל. הסט הזה אגב נמכר עכשיו ב-50 שקלים בהום סנטר, אז אם אתן רוצות, לחברי מועדון לדעתי, סופר שווה. והגענו לחלק האהוב עליי, הסכום. תקשיבו לי טוב. אני אמרתי ישר שאני רוצה סכום בצבע זהב מט. לא מצאתי בשום מקום אחד יפה, מט יפה, לא יודעת, כאילו לא היה. וגם מה שמצאתי, וזה לא היה בול מה שרציתי, היה מאוד מאוד יקר. בסוף נחשו איפה מצאתי את זה, כמובן שבאלי אקספרס. גם מבחינת מחיר זה מחיר ממש סבבה, וגם באמת זה הכי יפה שראיתי. אני כן עדיין לא השתמשתי בזה, אז אני לא יודעת להגיד לכם את האיכות. אני אתחיל להשתמש ואני אתקן אתכן. הכלי הגשה שאתן רואות פה זה מפוקסום, הסכינים האלה זה מאיקאה, והיה ב-25 שקלים לדעתי. פה יש גם את כל האלה מפוקסום שרציתי שזה יהיה תואם, זה סופר נוח. ובמגירה השנייה יש לנו את הסכום החלבי. כמו שאתן רואות גם פה זה לא כסוף קלאסי, זה שחור מט מושלם, זה מאותו המוכר קניתי. גם יש פה לפיצה, לפסטה וכאלה. זהו, זה מבחינת הסכום. זה אגב הראיתי לכם בבלוג הקודם, שזה בגדלים שונים, אתן רואות. אז זה נראה ככה. האמת שזה כאילו חמוד, אבל אולי עם הזמן אני אחליף, נראה. יש פה מכונת אספרסו וקומקום. ועכשיו נראה לי שאני צריכה ללכת לסדר את כל זה, אבל טל ישן, אז נראה איך אני אעשה את זה, אני לא יכולה לצלם לכן כי הוא ישן בחדר. טוב, אז כבר אחד בערך, ואמרתי שאני אנסה עכשיו את הנינג'ה גריל לראשונה. הפעלתי אותו, הנה בדיוק הוא סיים להתחמם, אני יכולה להוסיף את האוכל. תקשיבו, סופר מהר, ממש כמה דקות וזה התחמם ל-200 מעלות. וזהו, אני רוצה להכניס לשם את התפוח אדמה, מקווה שיצא קריספי וטעים כזה, לא יודעת. טוב, בואו ננסה. טוב, רציתי להראות לכם איך יצא התפוח אדמה. זה תוך רבע שעה, זה מוכן, זה פשוט מדהים, כאילו עוד לא טעמתי, אבל אני אוהבת איך שזה נראה, זה נראה קריספי כזה. כמובן שאני איתם ואני אתקן אתכם, אני בדיוק מכינה עוד כמה דברים. זו ארוחה ראשונה שלנו בבית החדש. טוב, מפה לשם אכלנו, תקשיבו, הנינג'ה הזה זה גאוני, זה חוסך מלא זמן, זה כל כך קל לשימוש, אני בהלם שלא הכרתי את זה עד עכשיו, ואיזה מזל שהכרתי את זה עכשיו כשעברנו, זה כל כך יקל עליי. אני כבר התלבשתי, אני מוכנה, אנחנו הולכים עוד מעט להורים של טל, עוד מעט, עוד שעה וחצי, אבל אמרתי אני אתארגן. אני רוצה להראות לכם מה לבשתי, אז בואו איתי לחדר. זה מה שאני לובשת, שום דבר לא מהעונה, החולצה ממנגו משנה שעברה והמכנסיים מזרה, אני ממש ממש אוהבת אותם. וזהו, נראה לי שאני אסיים פה את הסרטון. אני מרגישה שהבלוג יצא טיפה למבולגן, כי אני בעצמי עוד לא מאופסת בדירה, והכל כזה, אפילו אין לי חצובה פה, ידיים צהובים של טל, אז גם לא נוח לי כל כך לצלם. אני מקווה שבכל זאת נהניתן מהבלוג, ואם בא לכם דברים ספציפיים לראות מהדירה בכללי, אני חושבת שעכשיו יהיה לי יותר זמן ויהיה לי גם יותר נוח לצלם, אז תכתבו לי למטה. ממש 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 מקווה שיהיה לי זמן לחזור יותר, כי כל כך התגעגעתי, ואני כל פעם אומרת את זה, אבל באמת אני מתגעגעת לצלם סרטונים וכל כך בא לי לחזור. טוב, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.